בינינו, ונסביר. אבל, פתח דבר, כרגלנו בקודש, נפתח במספר ציטוטים על חשיבות מעלת לימוד הפנימיות, ואז נוכל להמשיך בלימוד. אומר בספר אבן שלמה, פרק ח', על ידי טעימת ינה של תורה, פנימיות התורה, למה ינה של תורה? דהיינו הכלל שמעבר לפרטים, כמו היין שהוא לוקח את האדם מעבר לשגרה, מתעורר האדם באהבה נפלאה שלמעלה מן הדעת וההשגה. פנימית התורה היא בחינת משקה משקרת, כמו יין לאחר שנכנס במאב, יצא מעלמו ומתגלה, ואז מסחר ומבלבל הדעת וההשגה. מפני שהיה בו כוח שלמעלה מן השכל בהלם, ואתה יוצא ונתגלה, כמו כן ברזין דאורייתא. שומה שלא נתלבשה במצווה, אלא הן סיפור גדולת אין סוף ברוך הוא, למעלה עד אין קץ ולמטה עד אין תכלית, להשכיל ולהשיג סדר כל ההשתלשלות, ולספר בשיעור קומת עצמותו המעציל הנאצלים, כמו כל מאמרי הדרזיותא והדררבה וכו', שבחינת אהבה רבה של למעלה מן הדעת, ורזין דאורייתא של למעלה מן ההשגה ואלם גדול. כשהתאומים ומשיגים התבלבל דעתו, כלומר שנולד לו מחמת ההתבוננות בהם אהבה נפלאה של למעלה מן הדעת וההשגה. הציטוט חזק או על הבול מה שהיינו צריכים. אומר פה באבן שלמה שהפנימיות היא כמו יין, למה? כי היא הכלל שהיא מעבר לפרטים, שלוקחת מעבר לדעת. כמובן לא, היין זה רק סימן, אנחנו לא עסקים ביקבים גשמיים. יקב, קרם, זה מקום העבודה, מקום השמירה על האמונה. היין זה רק סימן. אבל יין מבחינה רוחנית זה סוג של מוכין, שבעצם מוכין של פנימיות, זה נקרא ינה של תורה. כי זה לא תורה, זה ינה של תורה. אומר גם בעל הסולם שאת העמלק אפשר לנצח רק בכוחו של ינה של תורה. לכן, הביא הסבר מדהים, שכמו שהיין פותח את הלב, ככה הפנימיות פותחת את הלב. יפה. עוד איזה ציטוט קטנטן ונמשיך. יש כל כך הרבה, אני לא יודע מה לבחור, יש לי פה רשימה. כל פעם אני לוקח איזה אחד. מביא בלקוטי תורה, אדמור מחב"ד. זה ארוך, אתן לכם אחד קטן. אוקיי. לימוד בזוהר הקדוש מסיר טמטום הלב, הלומד בספר זוהר הקדוש בעולם הזה, אז לעתיד לבוא לא יושב בבושה. י"ג דברים הם להסיר כל המונים בתפילה, והגימל הוא עסק ולימוד דברי מוסר נמצאים בזוהר מלשון הערה, שמאיר במקום החושך שהוא חוכמת האמת. אוקיי, אז עכשיו שהבאנו כמה ציטוטים ככה להגדיל את מעלת העסק בפנימיות,